404 עמוד 13, 404 עמוד 13. ובהמשך לאותה אגדה, כ-30 שנה, לאחר מכאן, חזל שלחו שליח נוסף לאותו צורך, את שמעון קיפה, פטרוס, שמעון הקלפי, קלפאי, שהיה תלמיד הראשון של ישו, והיה ידוע כפייטן. אותו סיפור פחות או יותר חוזר על עצמו, הוא התיר להם מחלות אסורים. שמעון המשך את חייו בפרישות מוחלט מכל ענייני העולם הזה, על מגדל בצוק סלע, סוד כינויו קיפה, פטרוס, אך המשיך לשמור על קשר עם חזל דרך אנשים שעלו את מזונו, לחם צר ומים לחץ, על מנת שלא להכשל במחלות אסורים שהוא בעצמו התיר להם, והעביר להם את פיוטיו עד ליום מותו, כשש שנים לאחר מכאן, על מנת שיזכרו לטובה. כאשר הלך לעולמו, חוצה להורג, וכן פאולוס בידי נירון קיסר, בתת בתוות 67 למניינם. יצא הוראות חכמים להתענות על מותו, כך לפי דעה מסוימת, מבלי שפרטו את הסיבה לכך, והדברים מובנים. אגב, מתייחסים תאריך זה גם ללידתו של ישו בשנת ג' תשס"ע, 25 לדצמבר, חל בתת בתוות. לפי סדר הדורות, נולד בשנת ג' תשס, שווה עשיו times 10, על פי לוקס, כאשר ישו נולד, הרועים היו לנים בשדה בלילה לשגיח על הצאן, וזה קורה רק בתקופת המלטה באביב, כלומר בחודש ניסן, ויתקן שנולד באלף בניסן. והנה עוד סיבה לתנית, הנזכר לאל תפילה נשמת כל חי שאומרים בשבת מיוחסת לו, לכאורה כתב אותה לאחר שנהיה הבישוף הפיפיור הראשון ברומא, ועד היום אנו קוראים את פיוטיו ביום הכיפורים ואתן תהילה. לגבי אמינתו של הסיפור, אני קראתי על כך לראשונה באוצר וויכוחים לרב יהודה דוד אייזנשטיין, בסיפור הנקרא תולדות ישו, שמחברו אינו יודע, והוא ספר לאגני של ישו, שרובו סיפורי מעשיות חסרות שחר, דוגמת הסיפור על פנדרה, שאת עניינו ברנו בהערה 3, והיהדות מאוד הקפדה להסתיר ספר זה מענייני כולם, יהודים ונוצרים, גם כי גרם לחלל השם ברמתו הירודה. נתפס לראשונה ב-1681 על ידי ון גזייל,
חנזאל בסיפורו תחבולות השטן, המקור הידוע יותר והמוסמך יותר לאגדה זו קיים כאגדתא דשמעון קיפה, נמצא בספר בית המדרש, ושם אין את הקטע על פאולוס. וניטל ומאור אותיו לרב ישראל ברוך מסינגר, ישנו אוסף רציני של גרסאות שונות לספור הנכתב לאל, גם ללא חלקו של פאולוס בניין, כמבואר שם כותב עורך על מקורותיו המפוקקים השונים ומשונים של אותו סיפור, ועל האגדות הרבות שנתווספו בו במשך השנים. ואמנם ההיסטוריונים מתעלמים מאגדות אלו לחלוטין. בנוגע לשאול מתרשיש, הוא מסתתר שם תחת השם אליהו, ואת הפרטים הבאים למדתי מהסופרת יוכי ברנדס. יש כמה סיפורים שמעידים שרבי אליעזר בן הורקנס היה קרוב לנוצרים הראשונים. וראו הערה גמול בן אדון, ישנו סיפור שרבי אליעזר עומד לדין מפני הנציב של בשל כשריו הקרובים עם הנוצרים, ראה עבודה זרה תת זין עמוד בית. וכעת ספקולציה נועזת של יוכי ברנדס על פי ספרה הפרדס של רבי עקיבא. יש סיפור שאיש פלאי המכונה אליהו הופיע יום אחד בסדותיו של רבי אליעזר, חסם את מחרשתו ואמר לו לעזוב את כפרו ולבוא ללמוד תורה בירושלים, שכן זכרונו המופלא נועד לתורה ומקביל. יש סיפור בברית החדשה שפאולוס ניצל בעזרת אחינו ששמר עליו, ואמנם יש מקום לחשד באמינות סיפורו של שאול מתרשיש כפי שמופיע בברית החדשה, שהרי היה התובע מטעם חז"ל נגד אלה שהאמינו בישו, שהשתתף בלינץ ציבורי נגד אחד מהם ורצחו, ושיצא לדמשק כדי לרודפם. ואיזה זכות יקבל פתאום גלוי אלוקות ויהפוך לפאולוס תלמידו הנאמן של ישו. על כל פנים, שאלתי את מורי ורבי שליטה, האם הסיפורים האלה בנוגע לידם של חז"ל הקמת הנצרות מוסמכים? תשובתו הייתה חיובית, והוסיף שאחד המקורות לכך הוא בספר חסידים לרבי יהודה חסיד, סימן קוף צדי א', פתחנו ספר זה בסימן הנכתב הנזכר לאל, וראו זה פלא, הסימן ק
קוף צדי א' לא קיים, כלומר צונזר צונזר. מצאתי גרסה לא מצונזרת, ושם עוסק המחבר בדיון האם מותר לקלל משומדים. תשובתו היא חיובית, ובתור דוגמה מביא גם את שמעון פיטר קיפה, אך מאיר בדרך אגב שהוא צדיק, והם טועים אחריו, והנוצרים שחושבים שהוא משלהם, כגון שמעון קיפה שאומרים פטר חמור. בעוד שביחס לשמעון קיפה ברורה לכאורה אמינות הסיפור, ביחס לשאול מתרשיש לא ידוע לי על שום מקור נוסף שמאשר את אמינותו, וגם אני אישית נוטה לא לקבל סיפור זה כאמיתי. וגם אם נראה לכאורה כאילו שפאולוס סטה מן הקו היהודי, אותו התווה ישו בחייו לאמיתו של דבר, אין זה נכון, שהרי פנה בעיקר לגויים, ולמעשה מילא את הפונקציה של התאמת תורתו של ישו שניתנה במקור לעם ישראל, לתורה שמתאימה לאומות העולם. ואם נדייק בעיינו לגבי מה שמסופר בברית החדשה, נוכח שליהודים עצמם לא בטל שום חיוב לקיים את מצוות התורה, ורק לאומות העולם בטל את מצוות התורה, שהרי חייבים רק בשבע מצוות בני נוח, והוא בעצמו המשך לקיים את מצוות התורה כל ימי חייו, מה שאומר דרשני. ונוגע לשמעון קיפה, פטרוס, אפשר להניח שרק בסוף ימיו שינה את גישתו לקהילה המשיחית, או יותר נכון למה שנהיה ממנו, כתוצאה מפעילתו של פאולוס בביטול מצוות התורה. היא כנראה הבן הבין שהתנועה נכשלה לעת עתה בקרב עם ישראל, ולעומת זאת מבטיחה רבות עם עובדי האלילים הגויים. ולאור זאת החליט פטרוס לשתף פעולה עם חז"ל, וכן עם פאולוס, ועם דבריו האחרונים של ישו, ילכו אל כל הגויים, או דבריו הקודמים של ישו, שיש לקיים את כל דברי הסופרים והפרושים. כאמור שבימינו זה בסתירה מוחלטת לכל יהדות משיחית כלשהי. הוא נסע לרומי ועבד לצידו של פאולוס אחרי שכל ימיו התנגד לו, כאשר מטרתו היא בראש וראשונה לדאוג לכך שהתנועה המשיחית החדשה, שכבר לא הייתה יהודית במהותה, תופרד מן היהדות. ומובן מאליו שהיה מתלמידיו הנאמנים של ישו, ואת שיתוף הפעולה הנזכר לאל שעשה עם חז"ל, עשה לשם שמיים. ומכאן שגם כבד את חז"ל, ועל הסלע שלו, מה שנהיה הוותיקן, הושתתה הכנסייה הנוצרית.